אהלן, ברוכים הבאים לעוד פרק בסדרת 100 הסרטים הטובים ביותר בהיסטוריה שלי. אנחנו במקום מספר 4. תודה רבה שבחרתם להצטרף לעוד פרק בסדרת 100 הסרטים הטובים ביותר בהיסטוריה שלי, כאן בערוץ שבו אנחנו חופרים על קולנוע ומלרלרים על סרטים. כל מי שראה את ה-thumbnail, את התמונה שמובילה לסרטון, כמובן כנראה יודע בדיוק על מה אנחנו מדברים. אבל למקרה ואתם לא יודעים על איזה סרט אנחנו הולכים לדבר היום, וגם אגב למקרה ואתם לא סגורים על מה חוקי הפורמט, אז הנה כאן למעלה תוכלו ללחוץ ולגלות ולהיזכר מה אנחנו עושים כאן ברשימה. היום אנחנו נדבר על סרט מספר 4, הסרט הרביעי בכל הזמנים שאני הכי אוהב, וכצפוי כמו שאני עושה בדרך כלל, גם היום אני מרמה. אבל לפני שאני אספר לכם למה אני מרמה, אני כמובן רוצה להודות לכם שאתם כאן בערוץ צופים ונרשמים ועושים לייקים לסרטונים וכותבים תגובות, כי זה בעצם הסיבה לשמה התכנסנו, כדי שיהיה לי למי לחפור על סרטים, יהיה לי מי לדבר, שזה אתם ואתן. אז תודה רבה לכם שאתם עושים את זה, ואם אתם לא עושים את זה, זה יהיה ממש אחלה אם תעשו את זה, כי זה רק יעזור לסרטון ולערוץ לקפוץ על האלגוריתם של יוטיוב. חברים וחברות, בואו לא נבזבז הרבה זמן, כי זמן הוא המוטיב העיקרי של סרט מספר 4, הסרט הרביעי הכי טוב בכל הזמנים שאני אוהב, וכאמור אני מרמה. אנחנו מדברים על טרילוגיה שלמה, לא על סרט אחד, אנחנו מדברים על שלושה סרטים שבעיניי נחשבים לא רק לאולי, אני לא יודע, צריך לחשוב על זה, פאר היצירה של הבמאי, התסריטאי בוודאות, כנראה אחד מהסרטים או אחד מהטרילוגיות הכי טובות בהיסטוריה, אולי. חברים וחברות, אנחנו מדברים כמובן על בחזרה לעתיד. איך לא? כאילו באמת, איך לא? ורק שתבינו כמה אני אוהב בחזרה לעתיד, כמו הרבה דברים שאני מאוד אוהב, יש לי אותו גם ב-DVD. כלומר, גם בבלורי וגם ב-DVD, זה מתורגם, זה לא. יום יבוא והילדים שלי יבקשו לדעת מה זה בחזרה לעתיד, או שהם יגידו לי, אבא, בחיית אבא, בוא תראה לנו סרטים שגם מתאימים לנו במקום לראות את כל השטויות של האימה והדם שאתה רואה בלילות. ואז אני אגיד להם, או, כמה אני שמח, בואו תראו את הסרט הזה ותדמיינו מה היה קורה אם אתם הייתם חוזרים בזמן 30 שנה ופוגשים אותי כשאני הייתי בתיכון. אני אתן לכם רמז, הם היו מתעלמים ממני כי הייתי מביך אותם, כי הייתי כזה לוזר וחנון בתיכון שאין דברים כאלה. אבל השאלה היא באיזה טיימליין או באיזה גרסה של המציאות הייתי כזה, כי כמו שאנחנו נגלה כשנדבר קצת על בחזרה לעתיד 2, all bets are off ברגע שאנחנו מדברים על בחזרה בזמן. חברים וחברות, אני באמת חושב שבחזרה לעתיד כל הטרילוגיה הם יצירה אחת שלמה עם התחלה, אמצע וסוף מאוד מאוד ברורים. ויותר מזה, אני חושב שמדובר באחת הטרילוגיות הטובות ביותר בהיסטוריה של הקולנוע, אם לא הטובה ביותר אי פעם. חפרתי פה קצת בפורמט בפרקים אחרים, כמו לדוגמה בפרק על קינג קונג, שהלינק נמצא ממש כאן. בהקשר של פיטר ג'קסון שביים את שר הטבעות, שזוכה המון פעמים לתואר של הטרילוגיה הכי טובה בהיסטוריה, אני לא חושב ככה. אני חושב שאחת הטרילוגיות הטובות ביותר בהיסטוריה לדוגמה היא הסנדק, שזה בדיוק הטסט קייס למה קורה כשעושים טרילוגיה קולנועית. זה בדרך כלל קורה כשלא מתכוונים לזה, כלומר עושים סרט ראשון, הסרט הראשון מצליח בטירוף, ואז בדרך כלל הבמאי והתסריטאי מבינים שיש פה אפשרות לפתח את הסיפור. לפעמים הם תכננו את זה מראש, אבל לרוב זה לא באמת קורה ככה. וכשהם מקבלים תקציב להמשיך את ההצלחה של הסרט הראשון, בדרך כלל כותבים את השני והשלישי ביחד. או אם לא ביחד, לפחות כותבים את השני בידיעה שגם יהיה שלישי שאמור לסגור את כל הקצוות. זה קרה ככה בסנדק, זה קרה ככה בחזרה לעתיד, זה קרה ככה בצעקה לדוגמה, לפני ש... הוליווד החליטה לחלוב את זה עד הסוף. ברוב הטרילוגיות הטובות ביותר זה המקרה. שר הטבעות לא נחשב, כי שר הטבעות תמיד נכתב, צולם, הופק כסרט אחד שחולק לשלושה חלקים. אז זה מקרה אחר. טרילוגיות באמת טובות הם כאלה שגם יש הבדלים בין הסרטים, שהסרטים מקבלים אופי שונה וסטייל שונה ומתעסקים כל פעם במשהו אחר, כשיש איזושהי תמה אחת מרכזית שעוטפת את הכל. וזה, גבירותיי ורבותיי, בחזרה לעתיד. באמת אחד המקרים הבודדים אי פעם שהסרט הראשון היה
מושלם, פשוט מושלם, ואז הבינו שאפשר להמשיך לספר את הסיפור הזה, ובמקום לעשות סתם עוד סיקוול וסיקוול וסיקוול, ולעשות גרסה קולנועית של סדרת הטלוויזיה, אתם זוכרים שאתה סדרת אנימציה של בחזרה לעתיד? ככה היו אמורים לראות הסיקוולים בכל עולם אחר, שבו רוברט זמקיס ובוב גייל לא היו כאלה אנשים חכמים. היינו מקבלים כל סרט הרפתקה נוספת בזמן, שמרטי ודוק חוזרים אחורה ועושים בלגן וצריכים לפתור את זה. אבל לא. רוברט זמקיס ובוב גייל, שני חברים, לדעתי מהתיכון או מהקולג', היה להם מספיק שכל בשביל להבין שאפשר להמשיך לספר את הסיפור של בחזרה לעתיד, אבל לעשות את זה בצורה מאוד מאוד הגיונית, שאשכרה תסגור את הסיפור, ככה שבאמת לא יהיה צורך לחזור אליו אי פעם שוב. הוליווד, אני מאוד מקווה שאת מקשיבה ושומעת, תעזבו את זה בשקט. אני יודע שאתם רוצים כבר המון שנים, אתם רוצים ריבוט, ופריקוול, וסיקוול, ושמיקוול, ועכשיו עשיתם מחזמר. תעזבו את Back to the Future, let it be. די, זה היה וזה נגמר וזה מושלם. תודה, תודה, תודה. אגב, אם מישהו כאן מכיר את הוליווד, תמסרו להוליווד שאני אמרתי את זה. לטובת אלה מכם שאולי לא ראו בחזרה לעתיד. קודם כל, כמובן ספוילרים, אי אפשר לדבר על טרילוגיה בת עוד אותו 40 שנה, מבלי לעשות ספוילרים. אז ראו, זהרתם, אני הולך להרוס לכם את הסרט במידה ולא ראיתם. זה הזדמנות טובה לשים פאוז על הסרטון שלי, ללכת לראות מיד את השלישיית סרטים המדהימה הזאת, רצוי ברצף, ואם לא ברצף אז יום אחרי יום, ככה זה באמת עובד הכי טוב, ואז תחזרו לראות את הסרטון שלי. ואם מישהו צריך רענון או תזכורת על מה קורה בחזרה לעתיד, אז בגדול יש לנו את מרטי מקפליי שמגלם אותו מייקל ג'יי פוקס האלמותי. מרטי מקפליי הוא בחור צעיר בן 16-17 עם חברה, והוא רוצה אוטו חדש, והוא מוזיקאי שאף אחד לא מבין מה הוא רוצה לעשות. הסביבה לא מבינה אותו, הוא ילד 80's טיפוסי, הוא רוצה יותר, הוא רוצה להיות rich and famous, הוא רוצה להיות הגרסה הכי מוצלחת של עצמו שאפשר ב-80's. והחבר הכי טוב של מרטי, מאיזושהי סיבה, הוא דוק בראון, ממציא תימהוני שמגלם כריסטופר לויד בהופעה הטובה ביותר בקריירה שלו. אף אחד לא מבין למה השניים האלה חברים, אולי כי שניהם סוג של דחויים על ידי החברה. דוק בראון הוא ממציא משוגע שממציא מכונת זמן. ולא רק שהוא ממציא מכונת זמן, הוא שם אותה בתוך מכונית הדלוריאן, הידועה לשמצה, שהייתה לרגע הצלחה אדירה בשנות ה-80, עד שהתברר שזה כנראה הרכב הכי גרוע של העשור. והשתלשלות מקרים כזאת או אחרת, שולחת את מרטי בטעות בחזרה לעבר, 30 שנים אחורה ליתר דיוק, והוא מפריע למפגש ההיסטורי של ההורים שלו, הוא מונע מההורים שלו להיפגש ולהתאהב. ופתאום, במקום רק לחזור הביתה, שזה כבר משימה קשה לחזור לזמן שלו, הוא גם צריך לגרום להורים שלו להתאהב כדי שהוא והאחים שלו יוכלו בכלל להתקיים. זה קונספט מבריק, זה הפך לסרט הרפתקאות מדהים, אנחנו תכף נדבר עליו כמובן יותר. בחזרה לעתיד 2 מתחיל בצורה כאילו דומה אבל קצת שונה. הוא מתחיל בדיוק כשבחזרה לעתיד נגמר, כי קיבלנו איזשהו רמז לזה שהיא הסיקוול. דוק בראון חוזר מהעתיד לעבר ואומר למרטי שהוא חייב לבוא איתו לעתיד, כי העתיד של המשפחה של מרטי בסכנה, הילדים שלו בסכנה. אז הם לוקחים את ג'ניפר, החברה של מרטי שראתה את מכונת הזמן, ועכשיו היא כבר בתוך סוד העניינים, והם משגרים את עצמם בתוך הדלוריאן לעתיד 30 שנים קדימה, אל שנת 2015, שזה כבר מצחיק, כי אנחנו ב-2023, וככה לא נראה העתיד. אבל ב-80's, ככה חשבו שיראה העתיד, וזה חלק נהדר של בחזרה לעתיד 2, אממה, הכל מסתבך כשהאויב המיתולוגי של משפחת מקפליי, ביף טאנן, הבריון, שהיינו צריכים להתגבר עליו בסרט הראשון, אז בסרט השני, ביף הזקן מגלה שיש מכונת זמן, גונב אותה, חוזר אחורה לשנת 1955 ונותן לביף הצעיר איזשהו משהו שיהפוך את הצעיר לאיש העשיר ביותר באמריקה, וזה בדיוק מה שקורה. וכשמרטי ודוק חוזרים לזמן שלהם, 1985, הם מגלים שהעבר שלהם, ההווה שלהם בעצם, השתנה לחלוטין, והם כרגע צריכים לתקן את כל מה שהם עשו ולחזור לשנת 1955, ובעצם לבקר בסרט הראשון. והסרט השני נגמר בקליפהנגר, כמובן, עוד פעם אני אומר, ספוילרים עצומים למי שלא ראה בחזרה לעתיד, ראו, זהרתם. תודה. בסוף הסרט השני,
ברק מכה בדלוריאן בעודה בשמיים ומשגרת את דוק בראון לשנת 1885 למערב הפרוע, ושם מתרחש הסרט השלישי, כשמרתי שכרגע תקוע ב-1955, צריך לחזור לדוק של 1955 ולחזור אחורה בזמן ל-1885 ולהציל את הדוק של העתיד, ההווה של מרתי, מהעבר. נשמע מבלבל? זה באמת ככה, אבל זה כתוב לעילה. וזה בדיוק יוביל אותי לדבר למה קודם כל בחזרה לעתיד היא טרילוגיה מושלמת. קודם כל כי היא באמת כתובה בצורה מופתית. מעבר לזה שכל הנושא של החזרה בזמן, איך שבחזרה לעתיד מציג אותו, הפך להיות יותר כבר מקלישאה, זה הפך להיות מוסכמה. כל סרט מסע בזמן שאתם רואים היום, כולל כל המולטיברס של מרוולים, ואם אתם זוכרים, אבנג'רס אנד גיים, וכל דבר שקשור למסע בזמן ויקומים מקבילים וזה וזה וזה, הכל מרפרר בחזרה לעתיד. ספציפית לשני, להברקה של פתיחת ציר זמן מקביל, אפשרות נוספת לזמן. הקונץ הזה, שמבוסס אגב על תיאוריות מדעיות פאר אקסלנס, הפך להיות מה שנקרא המוסכמה, the staple, אב סרטי מסע בזמן. אי אפשר היום לעשות סרט שמתעסק במסע בזמן מבלי לחשוב ולהיזכר בחזרה לעתיד, והחוקים שהוא הניח על כל התת ז'אנר הזה באיזשהו מקום. קצת כמו שיש לנו היום תת ז'אנר של בחזרה לזמן, שהוא הלופ, הטיים לופ, היום שמתרחש כל הזמן והגיבורים תקועים בו. אז כל זה התחיל בגראונהאג דיי, יום המרמיטה, לקום אתמול בבוקר. היה בגדול הסרט הראשון פחות או יותר שעשה את הקונספט הסרטי הזה וביסס את התת ג'אנר הזה. אז בחזרה לעתיד לא היה הסרט הראשון שהתעסק במסע בזמן. יש לנו כמובן את הספר הידוע של H.G. Wells, מכונת הזמן, שגם עשו לו כמה עיבודים קולנועיים. ובלי קשר לזה היו לא מעט סרטים שהחזירו אנשים לתקופת הדינוזאורים וכן הלאה וכן הלאה. חזרה בזמן הוא משהו שהקולנוע תמיד התעסק בו בצורה כזאת או אחרת. אף פעם לא בצורה כל כך טובה, כל כך מהודקת תסריטאית, כמו בחזרה לעתיד. נמשיך עם הכתיבה. הדמויות של בחזרה לעתיד הן דמויות נהדרות. מרתי הוא אחד מהדמויות גיבור, הפרוטגוניסט, הטובות ביותר, באמת, שנכתבו בקולנוע האמריקאי, לא רק ב-80s, אלא בכלל. הוא כאילו, הוא גם טינג'ר קלאסי טיפוסי, אבל מספיק אמצע הדרך ככה שכולם יכולים להזדהות איתו, גם המבוגרים יכולים לראות את עצמם בו, כי מה שקורה למרתי בסרט הראשון זה משהו שבעצם מדבר ספציפית על נוסטלגיה. אני מזכיר לכם, כל השאלה בבסיס של הסרט הראשון היא לא מה היה קורה אם היינו חוזרים בזמן, וואו איזה משוגע זה. השאלה בבסיס הסרט הראשון היא מה היה קורה אם היינו פוגשים את ההורים שלנו לפני 30 שנה. והשאלה התמטית המאוד יפה הזאת היא הבסיס של Back to the Future הראשון. ההברקה האמיתית של הטרילוגיה היא ההחלטה לקחת כל סרט ולהתייחס אליו בתור ז'אנר אחר. הסרט הראשון הוא לא סרט מדע בדיוני והרפתקאות כמו שאתם בהחלט זוכרים אותו. יש פה מדע בדיוני ויש בו הרפתקאות, אבל יותר מהכל זה קומדיית דג מחוץ למים. Fish out of water, כמו שאוהבים להגיד בארצות הברית. דג מחוץ למים, כשמרתי הוא הדג שנמצא מחוץ לסביבה הטבעית שלו, נמצא בעבר 30 שנה קודם, והוא צריך להבין ולהתמודד עם ההשלכות של המעשים שלו בעבר, והוא לא מתאים לעבר. ועל זה, על בסיס הקונספט המאוד פשוט הזה, בנוי כל הסרט. יש בחזרה לעתיד, לדעתי, אולי 3-4 דקות של אפקטים מיוחדים בלבד, ואולי 3-4 דקות של מדע בדיוני. יש מלא הרפתקאות, אין ספק, יש קרבות מכות ויש מרדפים ו... אבל אין שם אקשן, זה לא סרט הרפתקאות כמו שאתם חושבים. זאת קומדיית Fish Out of Water, סרט התבגרות על ילד שצריך להעריך את מה שיש לו ולהבין שההורים שלו הם גרסה מוקדמת יותר של עצמו. ועל מנת שהוא יוכל להגשים את עצמו, הוא חייב שההורים שלו יתאהבו. זה מקסים, זה מקורי, זה על גבול המבריק, באמת שזה מבריק. אני מוריד את הכובע בפני בוב גייל, התסריטאי, הוא זה שחשב על הרעיון הזה במקור, הוא לקח את זה לזמקיס, הם פיתחו את זה ביחד והפכו את זה לתסריט. עכשיו, לפני שנמשיך רגע על הסרטים, אני רוצה קצת, אתם לא באמת צריכים אותי בשביל כל ההיסטוריה שלי בחזרה לעתיד,
אבל תראו איזה פרויקט יפה, באמת כמה סיפור, כמה הסיפור שלו מעניין. בוב גייל ורוברט זמקיס, כאמור, הם חברים המון שנים. הם עשו כמה סרטים ביחד, גייל כתסריטאי וזמקיס כבמאי. הם סומנו כהבטחה מאוד גדולה, אבל אף אחד מהסרטים שלהם לא באמת הצליח. הם פיתחו את בחזרה לעתיד, במקור אגב, המכונת הזמן הייתה בתוך מקרר, אם אני זוכר נכון, אז הם פיתחו את בחזרה לעתיד, והפטרון שלהם, איזה אחד, בחור יהודי חמוד בשם סטיבן ספילברג, מאוד אהב את הרעיון ועזר להם לפתח אותו. אבל הסרטים שהם עשו, כאמור, לא הצליחו, ואף אחד לא רצה להתעסק איתם, כי הם כבר נחשבו לצמד של יוצמחים, כאלה שלא מצליחים להביא את השאיפות הקולנועיות שלהם כמו שצריך אל המסך. זמקיס קיבל צ'אנס אחד אחרון ועשה סרט שנקרא בעקבות האוצר הרומנטי עם מייקל דאגלס וקטלין טרנר, והסרט הזה היה הצלחה פנומנלית שמיד נתנה לזמקיס את האפשרות לביימת בחזרה לעתיד, ואז הוא ובוב גייל קיבלו את הצ'אנס האמיתי, חברו לסטיבן ספילברג שאשכרה הגן עליהם מאימת האולפנים, וביחד השלישייה הזאת יצא לעשות את הסרט הראשון. הליוקים שלהם היו מאוד מעוררי מחלוקת, כי הם רצו כל הזמן את מייקל ג'יי פוקס, אי אפשר היה לקבל אותו כי הוא היה מחויב לתוכנית שלו, הסדרת להיט שלו, קשרי משפחה, אז הם התפשרו על השחקן אריק סטולץ, שפשוט לא היה מתאים. לא יעזור, זה ברור מהמעט מעט שאפשר למצוא ברשת חומרים שאריק סטולץ מופיע ובחזרה לעתיד, אפשר לראות בבירור שהוא לא מתאים. וזמקיס עשה מהלך מטורף. חודש אחרי שהצילומים של הסרט הראשון התחילו, ואחרי שהוא צילם לא מעט חומרים עם השחקן הראשי שלו, הוא פיטר אותו. זה מדהים שזה קרה, זאת אומרת זה לא מדהים, זה בס על אריק סטולץ, אבל כמה אומץ צריך להיות לבמאי ולמפיק, שזה סטיבן ספילברג, ללכת לאולפנים ולהגיד להם, שומעים? בזבזנו עכשיו חודש שלם. אי אפשר להציל כמעט כלום מהחודש הזה, צריך לעשות הכל מחדש עם שחקן אחר. השחקן שהם תמיד רצו אגב. ואיזו בחירה מושלמת זאת הייתה. כמה מייקל ג'יי פוקס מושלם בתפקיד מרטי מקפליי, בינינו התפקיד של הנצח יזכרו אותו, למרות שלמייקל ג'יי פוקס יש עוד כמה תפקידים ממש אחלה, אם תרצו אני אשמח לעשות סרטונים על הסרטים האחרים שלו שאני מאוד אוהב, זה התפקיד הגדול ביותר שלו. והכימיה בינו לבין כריסטופר לויד שמגלם את דוק בראון באמת מדהימה. מה שעוד יפה בסרט הראשון מעבר לז'אנר שלו ולעשייה מאוד מדוקדקת ברמת התסריט שלו, היא העשייה הוויזואלית הפנטסטית שלו. זה השלב בקריירה של רוברט זמקיס שהוא עוד לא גילה את האפקטים הממוחשבים. זה אוטוטו ילך לקרות עם הסרט השני ועם המוות יעלה ופורס גאמפ, ואז מתחיל שלב חדש בקריירה של רוברט זמקיס שאנחנו נדבר על זה בעתיד כשאני אעשה טופ 8 של רוברט זמקיס. יהיה כזה. אז בשלב הזה, ב-80s, זמקיס הוא במאי מאוד ויז'נרי, יש לו דמיון ויזואלי מדהים ונהדר, אבל הוא מוגבל על ידי הטכנולוגיה. אז הוא מוצא פתרונות מאוד מאוד יצירתיים. וכשמשלבים את החוש הוויזואלי הנהדר שלו, ואת הטיימינג הקומי הנהדר שלו, ואת הדרך המאוד חסכונית ואפקטיבית מצד אחד שלו, איך לחסות סצנה, אבל כל כך אינבנטיב וכל כך מלא רעיונות מצד שני, שמשלבים את כל זה עם הפטרון סטיבן ספילברג שנותן לו כמה טיפים וכנראה אומר לו מדי פעם, שומע? במקום 4 שוטים תעשה את זה בשוט אחד ותן לדמויות ללכת קדימה ואחורה בפריים, שזה לחלוטין קונץ של ספילברג שזמקיס מביא בחזרה לעתיד למיצוי משל עצמו, מעמיד פה כמה סצנות קומיות נהדרות שמצולמות בשוט אחד, שכשרואים את הסרט כל כך הרבה פעמים כמו שאני ראיתי אותו, אתם פתאום מבינים עד כמה בחזרה לעתיד הראשון הוא סרט קטן. באמת, נכון, סרט הוליוודי ומיינסטרים ותקציבים וקצת אפקטים וזה, אבל זה סרט מאוד מאוד קטן, מאוד חסכוני ומאוד מאוד מדויק. והדיוק הזה, זה בדיוק הדבר שאני רוצה לדבר עליו, וזה באמת לסיבה למה אני חושב שלא משנה מה אתם חושבים וחושבות על בחזרה לעתיד. ואפשר לבוא אליו בכל מיני טענות על סקסיזם ועל היעדר דמויות נשיות חשובות בסרטים האלה, זה נכון אגב, אפשר לבוא בטענות על הרבה דברים, אבל צריך כמובן לזכור שהוא תוצר של הזמן שלו, תוצר של היוצרים שלו, סיפור גם מאוד אישי שלהם, אז מן הסתם הם מספרים את זה דרך העיניים של הגיבורים, דרכם הם בחרו לספר, אבל יותר מהכל צריך לזכור את המעלה האמיתית של בחזרה לעתיד, וזה הכתיבה
המופתית שלו. פשוט ככה. בחזרה לעתיד זה אחד מהסרטים שהייתי מלמד איתם, בעזרתם, בני נוער, כי הייתי רוצה להראות להם איך מציגים גיבור, איך מתחילים סרט, מה זה מאורע מחולל, איך עושים אקספוזיציה כמו שצריך, איך מניחים את כל החלקים על השולחן לפני שהסרט מתחיל באמת. ומה שקורה בחזרה לעתיד, ספציפית בחצי שעה הראשונה שלו, זה פשוט בית ספר לקולנוע. ככה עושים את זה, חברים וחברות, ולא משנה באיזה ז'אנר אתם, ולא משנה מה הסרט שאתם עושים. ככה עושים את זה. השוט הראשון של בחזרה לעתיד, השוט הראשון של הסרט, אומר את כל מה שהולך לקרות בסרט. לא פחות ולא יותר. הוא מדבר על התמה, הוא מדבר על Fish Out of Water, הוא מדבר על הפלוטוניום שהולך לחזור במשך הסרט, הוא מדבר על מוטיב הזמן כמובן, דרך השעונים, הוא מדבר על טכנולוגיה כושלת ועל טכנולוגיה חדשה מול טכנולוגיה ישנה, והוא מציג לנו את הגיבורים בצורה נהדרת. לפני שאנחנו רואים אותם, אנחנו כבר מכירים את כל מה שאנחנו צריכים לדעת עליהם בשביל שהסרט יתחיל. וכל זה קורה בשוט הראשון של הסרט. לא תגידו דקה ראשונה, לא תגידו 10 דקות ראשונות. שוט אחד מספר לנו פחות או יותר את כל מה שאנחנו צריכים לדעת. ואז ב-25 הדקות הראשונות של הסרט, כל הדברים שראינו מהשוט הראשון מקבלים ביטוי בעלילה, ואז בדקה 25, ממש כמה דקות ספורות אחרי המאורע המחולל, שזה מרטי חוזר אחורה בזמן, מתרחש מה שקוראים לו בתסריטאות נקודת מפנה ראשונה. מרטי מציל את אבא שלו מפגיעת רכב, אבל בעצם משבש לחלוטין את ההיסטוריה של עצמו. ומנקודת המפנה הזאת, כל המסלול של הסרט משתבש, ומרטי צריך לצאת להרפתקה האמיתית שלו. עם הקונפליקטים, ועם עלילה A ועלילה B, וואו, חברים, באמת שבחזרה לעתיד הוא כנראה אחד התסריטים המושלמים ביותר בהיסטוריה, וכזה שהפך להיות סרט ויזואלי, ביטוי ויזואלי, מדהים, מדהים, מדהים. סרט מושלם, באמת שאין לי שום דבר רע להגיד על בחזרה לעתיד, ועוד לא התחלתי לדבר על המוזיקה הנהדרת של אלן סילבסטרי, שבעצם גרמה לכולכם לחשוב שזה סרט הרפתקאות מלא אקשן, שבעצם לא קורה בו הרבה. המוזיקה כל כך מגניבה, כל כך מרגשת, כל כך מלאת אדרנלין והרפתקאות, עד שהיא גורמת לכל מה שמתרחש בסרט להיראות כל כך הרבה יותר מגניב ממשהו כאילו באמת. בחזרה לעתיד הראשון, אם לא הייתי ברור, קודם כל אני עוד יכול לחפור עליו שעות, אבל באמת בחזרה לעתיד הראשון הוא סרט מושלם. מה שאי אפשר להגיד על בחזרה לעתיד השני, כי בחזרה לעתיד 2 הוא לא סרט שעומד בפני עצמו. אפשר לראות אותו בכיף, באמת, אם ראיתם את הראשון, אתם ממשיכים לשני, ואז אפשר לחזור לשני מלא וליהנות ממנו והכל. בחזרה לעתיד 2 הוא סרט שאין לו סיום. יש לו סוף, אין לו סיום, כי הסיום יגיע בחלק השלישי. מה שבחזרה לעתיד 2 עושה, זה הוא בעצם אומר, אוקיי, הסרט הראשון היה דג מחוץ למים, הסרט השני שמקשר בעצם לסרט השלישי, הולך להיות גדול יותר, רחב יותר, נתחיל קצת לדבר יותר על הדמויות, נלך לכיוון אפל יותר, כאילו אנחנו האימפריה המכה שנית, נעשה סרט שהוא עמוק יותר ואפל יותר, ונשנה ז'אנר לחלוטין. הפעם נלך לכיוון באמת של מדע בדיוני, ונלך למדע בדיוני דיסטופי, וממש הם שינו ז'אנר, הלכו על מדע בדיוני יותר אקשן, יותר הרפתקאות, כי הם הולכים לעתיד, ואז הם חוזרים לעבר, והעבר השתנה לגמרי, העבר עכשיו הוא גרסה אלימה יותר של 1985, וכן, שלאף אחד לא יטעויות, מה שקורה לביף ב-1985 הוא כמובן פרודיה על דונלד טראמפ, ומי היה מאמין שכבר באמצע ה-80s הם חזו את העתיד וניבאו שדונלד טראמפ יום אחד ירצה להיות נשיא. אומייגאד, אני לא מאמין שדונלד טראמפ היה נשיא, אתם קולטים את המפגר זה? סליחה, סטיתי, בוא נחזור לבחזרה לעתיד 2. אז Back to the Future 2 בעצם משנה ז'אנר, וזה סרט שיש לו התחלה, אמצע וסוף, ויש לו קונפליקט מאוד ברור, ויש לו גם שינוי, שזה אגב משהו שלא מעט טרילוגיות וסרטי המשך כושלים בו. מרטי, שעבר שינוי מאוד ברור בסרט הראשון, עובר גם שינוי בסרט השני. הם לא שוכחים את העובדה שמרטי הוא הגיבור שלנו ואיתו אנחנו צריכים להזדהות. אז בסרט השני מכניסים לנו את האלמנט החדש באישיות שלו, שזה מרטי לא יכול להתמודד עם זה שמישהו קורא לו פחדן. וזה בעצם השינוי שהוא יצטרך לעבור בחלק השני והשלישי. כי אני שוב אומר שהחלק הסרט השני לא באמת נגמר. לעלילה יש פתרון, העלילה נפטרת בסוף של הסרט, מרטי ודוק מצליחים במשימה שלהם ומצילים את היום.
אבל מכיוון שהסרט הזה הוא חלק שני בטרילוגיה, והוא הלך רחב יותר וגדול יותר, והניח לנו המון המון חלקים שמתקשרים לתמה הכללית של הסרט, של חיפוש זהות והגשמה עצמית וכל הדברים האלה, הדברים האלה ייפטרו בסרט השלישי, ולכן הבעיה של מרטי האמיתית בתוך הנפש שלו, שזה אני לא יכול להתמודד עם זה שמזלזלים בי וקוראים לי פחדן, תיפטר רק בסרט השלישי, שהוא הסיום האמיתי של כל הסיפור הזה, והבחירה המדהימה של הסרט השלישי היא שוב לשנות ז'אנר לחלוטין, ולא רק שהם משנים ז'אנר ועושים מערבון, הם מחליפים את הגיבור. הגיבור של הסרט השלישי הוא לא מרטי. מרטי הוא עדיין מי שאנחנו מזדהים איתו, ומי שכאילו מוביל את העילה, כי הוא זה שכל הזמן לוחץ על זה שהוא ודוק צריכים לחזור להווה שלהם, ל-1985. הגיבור האמיתי של בחזרה לעתיד 3 הוא דוק בראון בעצמו. החלטה נהדרת של זמקיס וגייל להסיט עכשיו את הפוקוס, לדבר על דוק שעד עכשיו היה דמות משנה מקסימה ומגניבה וכאילו דמות אב והחבר הכי טוב והחצי השני של מרטי, אבל בראשון ובשני יש כל כך הרבה גרסאות של דוק בראון שכל פעם הוא דמות אחרת באיזשהו מקום, והוא שם בשביל להיות הפוגה קומית. אבל דוק בראון האמיתי מתגלה לנו בסרט השלישי, והוא זה שעובר את התהליך האמיתי, הוא זה שאנחנו מזדהים איתו, ועליו הסרט השלישי באמת. ומה שמדהים בסרט השלישי, שכל מה שקורה בו כבר הונח לנו בשני, כמו שהם עשו בסרט הראשון, שבחצי שעה הראשונה הם מניחים לנו את כל מה שהולך לקרות בסרט הראשון, ובאיזשהו מקום בטרילוגיה כולה, כך בסרט השני מניחים לנו כל הזמן בצורות מאוד מאוד עדינות את כל מה שהולך להתרחש בסרט השלישי. סתם אני אתן לכם דוגמה קטנה, מתישהו בסרט השני דוק בראון אומר שאחרי שהם יחזרו להווה שלהם, הוא ישמיד את מכונת הזמן ויתפנה לחקור את התעלומה הגדולה ביותר של היקום, נשים. מה קורה בסרט השלישי? דוק בראון מתאהב בפעם הראשונה בחיים שלו ולא יודע איך התמודד עם התעלומה הגדולה הזאת שנקראת נשים ואהבה. עוד דוגמה קטנה, דוק בראון בסרט השני מדבר על כמה שהוא אהב מערבונים. הסרט השלישי הוא מערבון, אבל כבר בסרט הראשון אפשר למצוא אלמנטים של המערבון שהולכים לחזור בסרט השלישי. השואודאונים והדמות של הגיבור שמגיע מחוץ לעיירה בשביל להשליט בסדר ולנטרל את הבריון השכונתי וכן הלאה וכן הלאה, זה מערבון בעצם, כמו רוב הקולנוע האמריקאי המודרני, המיינסטרימי, שבאיזשהו מקום מושתת על תמות מערבוניות כאלה ואחרות. אז גם בחזרה לעתיד הראשון, למרות שהוא קומדת התבגרות דג מחוץ למים, הוא משתמש בטמפלט הנרטיבי של מערבון. אז מה קורה בסרט השלישי? בוא נעשה מערבון. Simple as that. בחזרה לעתיד 2 גם מציג כל מיני רעיונות ויזואליים נהדרים וקוראים מצחוק, כמו הקפה 80's, שימו לב לאלייג'ה ווד בתפקיד קולנועי ראשון קטן בתוך בית הקפה. הקונספט של סיקוולים שלא מפסיקים לחלוב את המותג עם הבדיחה על מלטעות 19 והאמירה של מרטי על זה שהכריש עדיין נראה מזויף, שזה קצת מה שאנחנו חווים כיום עם CGI גרוע שמרגיש לנו מזויף. כל כך הרבה דברים שבאייטיז היו כאילו גגים ובדיחות הפכו איכשהו למציאות עכשיו ב-2023 שהיא הרבה יותר טיפשית ומטומטמת מ-2015, איך שמציגים לנו בחזרה לעתיד 2. ועם זאת, זה באמת סרט מרתק. אני אהיה הראשון להגיד שהוא כמובן לא הכי טוב בכל הטרילוגיה הזאת, כי הוא חלק שני. והוא מרגיש כמו סרט מעבר, הוא סרט הרפתקאות פאר אקסלנס, עמוס במלא אירועים וממש עמוס וכיפי ומלא אקשן וצחוקים והרפתקאות, אבל הוא פחות נוגע ברמה הרגשית. זה סרט שהחיבור הרגשי למרטי ולדוק בסרט הזה הוא פחות עובד, החיבור הוא בעיקר מהעלילה ומהרפתקאות, וזה משהו שהוא מאוד מודע בידיים של זמקיס וגייל, כי הם ידעו שהפי-אוף הרגשי יגיע בסרט השלישי. ואם למישהו יש איזשהו ספק במה שאני אומר, וקודם כל זה לגיטימי ואפשר לדבר על זה כאן למטה בתגובות, אבל מה שקרה בפועל זה שכאמור אחרי הסרט הראשון, בוב גייל ורוברט זמקיס ישבו וכתבו את 2 ו-3 ביחד, והם צילמו אותם ביחד, ממש, איך שסיימו את 2, רצו לצלם את 3, וכש-2 יצא לקולנוע, שמו כבר שוטים מ-3 בסוף שלו כדי שהקהל ידע שהולך להיות סרט שלישי. אגב, אם אתם זוכרים, הסרט הראשון היום נגמר בכתובית To Be Continued,
זה לא היה ב-1985 כשהוא יצא, כי אף אחד לא ידע שזה יקרה. זו תוספת שנכנסה רק לגרסאות של הווידאו וה-DVD והבלו-ריי. הסרט השני תמיד נגמר בכתובית To be concluded. זה תמיד היה שם. כלומר, היה ברור שכל הסיפור הזה הולך להיסגר בסרט השלישי, שצולם מיד עם תום הסרט השני. ככה שזמקיס וגל ידעו כל הזמן מה הם עושים, והם היו מאוד מכוונים על המטרות שלהם. וכשרואים את שלושת הסרטים האלה ברצף, גם קולטים עד כמה הם שמו לב לכל פרט ופרט. החל מהביטוי של פרדוקס הסבא, שזה בעצם הפרדוקס שמניע את העלילה של הסרט הראשון, של כולם בעצם. למי שלא מכיר פרדוקס הסבא, יש לנו גוגל, הוא יסביר לכם בדיוק מה זה, אבל זה בגדול הבסיס הפרדוקסלי של חזרה לזמן. למה אי אפשר לחזור אחורה בזמן? אפשר לעבור קדימה, תיאורטית בזמן, אבל ברגע שחוזרים אחורה, זה נהיה כבר פרדוקס אחד גדול. אז הם שמים דגש מאוד מאוד נרחב על פרדוקס הסבא ואיך לייצג אותו כמו שצריך, איך לעקוף אותו לפעמים, ואיך להתמודד עם הפרדוקס הזה בתוך הסרט שלהם. הם שמים לב לכל הדברים שהם הניחו בסרט הראשון ששווה לחזור אליהם ושווה לעשות מהם גג או התייחסות רצינית, שזה לדוגמה מגדל השעון והדמות של המנהל וביף על כל הגרסאות שלו והחבורה שמקיפה את ביף והחשיבות של מוזיקה בחיים של מרטי. אם בסרט הראשון היה לנו את יואי לואיס, הכוכב 80's שמופיע בתפקיד בסרט, בסרט השני יש לנו כבר את פלי מהרד הוט צ'ילי פפרס שמופיע בסרט, אז בסרט השלישי יש לנו את זיזי טופ שמופיעים בסרט, ושוב פלי חוזר בסוף. אז החשיבות של מוזיקת רוק כחלק באופי המרדני של מרטי הוא משהו שהיוצרים נותנים לו עוד ביטוי, גם דרך הליהוקים ובדיחות קטנות. התשומת לב לעיצוב של העיירה הזאת של היל ואלי בעבר, בהווה, בעתיד וב-1885 במערבון. כל הדברים הקטנים באים לידי ביטוי וסגירה הרמטית בתוך שלושת הסרטים האלה, שאני שוב אומר, מופת של כתיבה, מופת של בימוי, מופת של צילום אגב. דין קנדי, אחד הצלמים שאני חופר עליהם פה לא מעט בפורמט, שעבד עם ג'ון קרפנטר וסטיבן ספילברג, אז הוא זה שצילם את שלושת הסרטים בחזרה לעתיד, ועשה פה עבודה פנטסטית לדעתי. נכון שבסרט השני וגם קצת בשלישי, אתם יודעים מה? גם בסרט הראשון. יש פה ושם אפקטים ויזואליים שלא התיישנו הכי טוב. אבל בואו חבר'ה, זה סרט מלפני 40 שנה. השלישי והשני הם מלפני 35 שנה. מותר להם. הם עשו כל כך הרבה דברים פורצי דרך. מותר להם לפשל פה ושם. ואני אומר לכם שאתם גם לא תראו את זה בצפייה הראשונה או השנייה שלכם. למקרה ולא ראיתם או שראיתם רק פעם אחת. כל הדברים האלה אתם כנראה תפספסו אותם מרוב שהסרטים האלה סוחפים פנימה באמת באמת תענוג של סרטים. וכמו שאתם יכולים לנחש, זה סרטים שאני פשוט כל כך כל כך אוהב. לפחות פעם בשנה אני רואה את בחזרה לעתיד, מההתחלה עד הסוף, עוד פעם. לפעמים את שלושתם ברצף באותו יום או לילה, כבר לא כי יש לי ילדים, בדרך כלל לילה אחרי לילה או לפחות באותו שבוע אני רואה את כל הטרילוגיה פעם בשנה. אני חושב שמעבר לעובדה שזה בית ספר לקולנוע, תסריטאות, בימוי, עריכה, צילום, מוזיקה, מעבר לכל הדברים האלה, זה פשוט תענוג של סרט, של טרילוגיה. אני לא יכול להגיד לכם את מי אני אוהב יותר מהשלישייה, כי obviously שהראשון הוא הכי טוב, השני הכי פן, השלישי הכי נוסטלגי והכי מעניין אותי, למרות שהוא כאילו ידוע בתור הכי פחות טוב, דווקא השלישי הוא הסרט שאני נוטה לחזור אליו יותר ויותר, כי אני מגלה דרכו את העבודה התסריטאית המושלמת של השלישייה ככלל. אני לא יודע להגיד את מי אני אוהב יותר, אני לא יודע להגיד את מי אני ארצה לראות מיד בתום הצילומים של הסרט הזה, אני כן יודע להגיד לכם שמאז גיל 7 או 8, שזה מתי שראיתי את הראשון בפעם הראשונה, כמעט כל שנה אני רואה אותם ברצף עוד פעם. ועם כמה שאני אוהב את הטרילוגיה הזאת, אני מתבייש להגיד שרק את הראשון ראיתי בקולנוע. את השני והשלישי מעולם לא ראיתי בקולנוע. כשהם יצאו לקולנוע, הייתי בדיוק בגיל הזה של גדול מדי, קטן מדי, והסרטים שכן ראיתי בקולנוע באותה תקופה, הם לא הסרטים שהייתי צריך לראות בקולנוע, ואנחנו נדבר על זה ממש עוד שנייה בסרט הבא בפורמט. אז את בחזרה לעתיד 2 ו-3 מעולם לא ראיתי בקולנוע. רק את הראשון. אז קולנוע, מי שלא תהיה שם בצופים, אם אתה קולנוע, שתדע שלא ראיתי אותם בקולנוע, וזה אחריות שלך לארגן הקרנה של כל הטרילוגיה, back to back, ואני אהיה הראשון שילך לשם. אם אני יכול, תלוי בילדים,
צר לי, ככה זה שאתה בומר. יש משהו מאוד מאוד יפה ובחזרה לעתיד, שזה היחסים בין דוק ומרטי. בדרך כלל, כשאנחנו נראה זוג חברים כאלה, או זוג דמויות כאלה, אתם יודעים, מישהו מבוגר ומישהו צעיר, מן הסתם הוליווד תרצה ללכת למקום של יחסי אב ובן מטאפורים, כי זה הנוסחה וזאת המוסכמה וזה רק הגיוני. אבל מה שמאוד יפה ב-Back to the Future זה שזה לא קורה, אף לא פעם אחת, בשום שלב של אף אחד מהסרטים האלה, דוק בראון לא משמש כאב החלופי של מרטי, אלא כחבר הכי טוב שלו. לפעמים חבר עם טיפה יותר ניסיון בדברים מסוימים, אבל למרטי יש יותר ניסיון בדברים אחרים. אז הם ממש, הם שני חברים טובים שמשלימים אחד את השני, ולא אב ובן מטאפורים, שזה משחרר את הסרטים האלה להתעסק ביחסי אב ובן, לפעמים לא מטאפורים, בשום צורה, בכלל, אלא ליטרלי אבות ובנים. וזה משהו שהוא כאילו מאוד obvious, אבל מבחינתי הוא מאוד מאוד יפה, שלא הלכו לכיוונים האלה, לא זמקיס ולא בוב גייל, כי הם הבינו, הם היו מספיק בטוחים שדוק ומרטי יכולים לעבוד כצמד חברים. כל העיסוק הזה ביחסי אבות ובנים, ובאופן כללי ילדים וההורים שלהם, שזה בעצם מה שמוביל את הסרט הראשון והשני, השלישי קצת פחות, כמובן מביא אותנו לדבר על התסביך האדיפלי המשוגע שקורה בסרט הראשון. כולנו יודעים את זה כי כולנו ראינו את זה. אמא של מרטי מתאהבת במרטי, בבן שלה, היא כמובן לא יודעת שהוא הבן שלה, וזה מוביל אותנו לסיטואציה שבה האימא מנשקת את הבן, נשיקה צרפתית, רומנטית מאוד. כמובן מיד סוגרים את זה והיא נגאלת מעצמה ואומרת, זה כמו לנשק את אח שלי וזה וזה וזה, אבל הדבר הקטן הזה שהוא קינקי מאוד והוא מאוד, הוא מכניס סאבטקסט מאוד מעניין לסרט, כמעט הוביל לגניזה של הסרט, לא פחות ולא יותר. אולפני דיסני שבאותה תקופה היו המפיצים של חברת ההפקה של סטיבן ספילברג, של אמבלין, בשלב מסוים סירבו להפיץ את הסרט אלמלא אם לא יוציאו את הסצנה הזאת החוצה. ספילברג כמובן נעמד על הרגליים האחוריות, ובאותה נקודה של הקריירה שלו אף אחד לא אומר לסטיבן ספילברג לא, ודיסני ירדו מהדבר הזה מהר מאוד. מעניין איך זה היה עובר היום. שאלה מאוד מעניינת לנוכח כל מה שקורה עם דיסני בשנים האחרונות. יש עוד דבר מקסים מבחינתי בחזרה לעתיד 3, וזה למרות שבנקודה הזאת, אחרי הסרט השני שכבר היה מפוצץ באפקטים, אמנם לא ממוחשבים, אבל כמעט בדרך לשם, היה ברור שהסרט השלישי צריך לעשות משהו גדול יותר ומרשים יותר, ודווקא הם כאמור בחרו ללכת למערבון, כאילו משהו פרימיטיבי יותר. בתוך המערבון עדיין יש כמה אפקטים ויזואליים מאוד מאוד יפים, בעיקר בסוף הסרט, אבל מה שאני בעיקר אוהב בסרט השלישי זה העבודה הפרקטיקל, כלומר ה-old fashion special effects, פעלולנים אמיתיים, עושים פעלולים אמיתיים, ולא רק זה, יש לא מעט שימוש במיניאטורות ומודלים, ובגדול כל הסיקוונס האחרון של הסרט, הניסיון של דוק ומרטי להאיץ ל-88 מייל בשעה כדי שהרכבת תוכל להחזיר אותם קדימה בזמן, אחד הסיקוונסים המגניבים ביותר מבחינתי של אותה תקופה, כי זה ממש, לפרקים מרגיש כמו לראות סרט של אינדיאנה ג'ונס, זה כאילו מאוד אנרכרוניסטי בהקשר של הפעלולים, אבל זה גם סופר מתקדם ומהוקצה מאוד, ובאמת, I dare you לנסות למצוא מה זה מודל, מה זה מיניאטורה ומה זה הלוקיישן האמיתי, ואיפה זה השחקנים באמת, ואיפה זה פעלולנים, זה עבודה כל כך מדויקת, כל כך מרשימה, אם אתם זוכרים, לפני כמה שנים היה סרט לא כל כך טוב שקראו לו The Lone Ranger, הסרט של דיסני עם ג'וני ג'פ וארמי המר, שנכשל משמעותית, וכל המערכה האחרונה של הסרט הזה הייתה מרדף משוגע ברכבת עם כאילו old fashion פעלולים וכיוצא בזה, אז The Lone Ranger היה צריך קרוב ל-45 דקות לעשות את מה שרוברט זמקיס ובחזרה לעתיד 3 עשו ב-10-12 דקות ויותר טוב. באמת שזה אחד הסיקוונסים היפים ביותר מבחינתי של אותה תקופה. חברים וחברות, בחזרה לעתיד 1, 2 ו-3, כנראה טרילוגיית הסרטים הכי טובה שנעשתה אי פעם בהיסטוריה, אני לא יודע. אם תרצו שנעשה טופ 8 או דירוג של הטרילוגיות הכי טובות בהיסטוריה, בואו דברו איתי כאן בתגובות. זה יהיה חתיכת אתגר ויהיה קשה מאוד לבחור בין זה לבין הסנדק, לבין צעקה, לבין אני לא יודע מה. בואו נדבר כאן לבתם התגובות, אני אשמח לשמוע מה אתם חושבים על הרעיון של טופ 8 טרילוגיות, על
מה שאמרתי כאן בסרטון על בחזרה לעתיד. באופן כללי, אם בא לכם לחפור וללרלר על קולנוע, זה בדיוק הערוץ והסרטון בשבילכם. תודה רבה שהייתם איתי בסרטון. צר לי אם לא נכנסתי לניתוחים יותר מדי מעמיקים מעבר למה שאמרתי של טרילוגיה בחזרה לעתיד, כי באמת שזה סרטים שאני כל כך אוהב ואני חושב שהם כל כך טובים, עד שכאילו אם אני עכשיו אצטרך לנתח אותם באמת, אנחנו לא נצא מזה. זה יהיה כאילו סרטונים של 3-4 שעות, ובואו, לכם אין סבלנות ולי אין זמן לערוך כאלה סרטונים. אבל באמת, צמחו עליי, זה באמת כל כך טוב. אם לא ראיתם, ומשום מה ראיתם את הסרטון הזה, למרות כל הספוילרים והכל, אז לכו מיד לראות בחזרה לעתיד, חברים וחברות, הטרילוגיה אולי הכי טובה בהיסטוריה, סרט מספר 4 ברשימת 100 הסרטים הטובים ביותר בהיסטוריה שלי. אנחנו נתראה בסרטון הבא על מקום 3. אני לא מאמין שאנחנו בטופ 10 והסדרה הזאת עוד שנייה נגמרת. זה הכל בזכותכם, בגלל זה שאתם צופים וצופות בסרטונים ומגיבים, אתם מקסימים. תודה רבה לכם, אנחנו נתראה בסרטון הבא, ואנחנו גם נתראה באירוע המיוחד לסיום הפורמט, אם אתם רוצים כמובן. יש לזה סרטון שמסביר בדיוק מה אנחנו עושים שם. ה-20.9, חברים וחברות, נתראה שם למי שרוצה. עד הסרטון הבא ועד הפעם הבאה, תראו סרטים, תהיו נחמדים. תודה!